כל החיים, מהרגע שנולדנו, דרך החיים שלנו סלולה מראש. זה הולך ככה, גן, בית ספר, צבא, לימודים, עבודה, חתונה, ילדים. אם אתה סוטה מאחד מהם, אתה שונה. כל החיים, מהרגע שנולדנו, נאמר לנו על ידי אחרים מי אנחנו. אם נולדת זכר, אתה בטח מרגיש גבר, נמשך לנשים, צריך לאהוב בגדים שנחשבים של גברים ודברים שנחשבים של גברים. והפוך, מגיל קטן מחדירים לנו סטיגמות וסטריאוטיפים, וזה לא בשליטתנו. מגיל קטן כבר למדנו שבשביל להצליח בחיים אתה צריך 12 שנות לימוד, בגרות מלאה, פסיכומטרי ועבודה טובה. אבל בתכלס, היום גם זה כבר לא מספיק. בגדול, לא משנה מי או מה נהיה, לאנשים תמיד יהיה מה להגיד. זה מיותר לנסות ולהתאים את עצמנו לחברה. אני מאמינה שהאושר שלנו מעל הכל. הדברים והאנשים שאנחנו אוהבים, זה מה שמחזיק אותנו כאן. לחיות עם שאיפות ולחתור בלי הפסקה כדי להשיג אותם. לא משנה כמה יגידו לכם בדרך שאתם לא מספיק. לא יפים מספיק, לא מוכשרים מספיק, לא מצליחים מספיק. אחרי ניסיון לרצות את כולם בחיים ולהשתלב בחברה, למדתי שאני העצמי שלנו הוא חזק יותר מהכל. לא משנה כמה עמדתי מול המראה ושכנעתי את עצמי שיש לי מגדר ושאני אישה, לא משנה כמה הדחקתי, כמה לבשתי בגדים של נשים מבלי להרגיש בנוח בהם. החלקתי את השיער שלי בגלל שכולם ירדו על השיער הקודם שלי ולא כי אני באמת רציתי. חשבתי לעשות ניתוח אף, לשים עוד פעם גשר שהיה לי בעבר כי השיניים שלי עדיין לא ישרות מספיק. חשבתי לעזוב את המוזיקה, לעזוב את הבית ספר, לעזוב את החיים. שום דבר לא באמת שווה את זה. ממתי הפסקנו לחיות בשביל עצמנו? ממתי השיער, המגדר, התחביבים, הכישלונות וההצלחות שלנו נהיו עניין של כולם? בעידן של היום יש אנשים שחושבים שמותר להם הכל. לכל מקום שתלכו יגידו לכם שאתם מכוערים, שאתם טיפשים, שאתם לא טובים מספיק. אבל תמיד יהיו את אלה שיאמינו בכם ויגידו לכם שאתם יפים, מוכשרים, ושאתם יכולים לעשות כל מה שאתם רוצים. אז היי, אני ליאור, אני 1.63 מטר, אני שוקלת 46. ג'נדר קוויר, אני אוהבת לנגן, לקרוא, לצלם. החלקתי את השיער שלי מלחץ חברתי כי אמרו לי שהוא מכוער. רציתי להפסיק לנגן כי אמרו לי שאני לא יודעת לנגן. ניסיתי ללבוש בגדים של נשים למרות שמעולם לא אהבתי את זה. אבל כבר מזמן אני לא חיה בשביל אחרים יותר. בסופו של יום אני זו שחיה עם עצמי, ואני אוהבת את זה ככה. אל תפחדו להיות מי שאתם. אף פעם.